פרק כף אלף. כי ימצא חלל באדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך לרשתה, נופל בשדה, לא נודע מי היכהו, ויצאו זקניך ושופטיך, ומדדו אל הערים אשר סביבות החלל, והיה העיר הקרובה אל החלל, ולקחו זקני העיר ההיא עגלת בקר, אשר לא עובד בה, אשר לא משכה בעול. והורידו זקני העיר ההיא את העגלה אל נחל איתן, אשר לא יעבד בו ולא יזרע, וערפו שם את העגלה בנחל. וניגשו הכהנים בני לוי, כי בם בחר אדוני אלוהיך לשרתו, ולברך בשם אדוני, ועל פיהם יהיה כל ריב וכל נגע. וכל זקני העיר ההיא, הקרובים אל החלל, ירחצו את ידיהם על העגלה הערופה בנחל, וענו ואמרו, ידינו לא שפכו את הדם הזה, ועינינו לא ראו, כפר לעמך ישראל, אשר פדית אדוני, ואל תיתן דם נקי בקרב עמך ישראל, ונכפר להם הדם. ואתה תבער הדם הנקי מקרבך, כי תעשה הישר בעיני אדוני. פרשת כי תצא, ספר דברים, פרק כף אלף, פסוק יוד. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו, וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, והבאת אל תוך ביתך, וגילך את ראשה, ועשת את ציפורניה, והסירה את סמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה ובעלתה, והייתה לך לאישה. והיה, אם לא חפצת בה, ושילחת לנפשה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת שנואה, וילודו לו בנים, האהובה והשנואה, והיה הבן הבכור לשנאה. והיה ביום הנחילו את בניו את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור. כי את הבכור בן השנואה יכיר, לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית אונו לו משפט הבכורה. כי יהיה לאיש בן שורר ומורה, איננו שומע בכל אביו ובכל אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם, ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בינינו זה שורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה. ורגמוהו כל אנשי עירו ואבנים ומת, וביערת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. וכי יהיה ואיש חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על עץ, לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי כללת אלוהים תלוי, ולא תטמא את אדמתך אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה.